זה מהזכוכית עכשיו, סתום. זין. בוא תראה להם שם מה מביא לחדר, בוא. רוזה, יא בן זונה. בן זונה. יואו, אני לא יכול. יואו. תן יד, יא לא חבר, תן יד. נו? יא לא חבר, יאללה, איזה לא חבר אתה? יש לך בולבול כמעט כמו שי בגלל שאתה לא חבר, יא בן זונה. לך תזדיין. תן יד, נו. וואלה, לא עוזר לך במכון. תרים 80 קילו, תתחלק איתם פה על הצוואר ככה בבנץ' פרס, וואלה, לא עוזר לך. אצבע אני לא לוקף, אצבע. תיחנק, שהמות יהיה שם. מה קרה, מגיר? מה קרה, די, תעזור לי, זה שי. די, נו, אל תהיה בן זונה, שי, תעזור לי. בא לי להקיא. שי, אני לא צוחק, שי, בא לי להקיא, שי. תקריא את זה, נו. שי, תעזור לי רגע, נו. יש לך אס-אם-אס. אל תקים אותו מהר, אל תקים אותו מהר, תקים אותו לאט. ועוד חצי שעה, הגיתי שוב! יא גיי, תראה על הרצפה, תקריא על הרצפה, את זבל. למה? הפעם לא שכחנו אותך. די, אני הגיע שכחתי אצלכם. וואלה, ראית איך הוא ניסה לשרוף אותך רגע? 4 פעמים. אני סידרתי לו את הבחורה הזאת, תגיד תודה, בן של זונה. מסדר לו בחורות והוא מלכלך. לא סידרתי לו שום בחורה, אני לא יודע מה מדובר. עושה לך דברים שעושים בכיתה א'. הוא מדבר איתה ואז אומר לה, יאללה, בקשיאל, שב על הספה, שב. שב על הספה כבר. שב! לא, לא, אוי. למה אתה בן זונה? למה? אל תהיה דפוק, שי. אתה זרקת את הראשון. לא, אני לא. שי, למה יש לך כרטיס לאישטרן? שי קונה דילדו עם זהב. הרגת אותי עכשיו. זה כרטיס הגולדן דילדוז של שי. וואלה, בקשי, אתה מצחיק שאתה שיכור. מה כתוב פה? Receive your free gift. Please present this card at one of the 8 Stern shops at Ben Gurion Airport. יש מצב שהוא נתן בדיילת. זין שלי, בדייל אולי. יא גייז, מאיפה יש לך את זה? הבאתי את זה מלמטה. מוויקי. מלמטה של מי? נקד, חייב לראות אנחנו נקד. איפה כל מה שקנינו? קנינו אוכל ושתייה, איפה זה? וואלה, שמה. שי, איפה הכד שהבאתי? למה לקחת לי אותו? אחי, אוי זו, יא? אבל אני הבאתי לו במיוחד, למה לקחת לי אותו? אוקיי, תראה, בכלל לא מכיר. איפה הוא? אני רוצה אותו הביתה. אני הולך להביא אותו עכשיו. איפה הוא? במקום. לך תביא את הכד, לך. שי, אבל איפה הוא שי? לך תביא את הכד כבר. תביא את שניהם הפעם. שים אותם בכיסא לחדר, בשתי הצדדים של... אבל איפה זה? שים את זה בשתי הצדדים של הכיסא לחדר. שיהיה יפה כזה.
הכי חזק שיש. וואי, תכלס. אני רוצה את זה הביתה. אחר כך בבוקר, אני אקח את זה הביתה. מה, ציון אותי רוקד? מה זה לא. המוזיקה הזאת? לך תראה תביא. לי את זה, נו. לך תביא כבר. אבל תראה לי את זה. עוד שנייה נערך את זה, לך תביא. פלצן אחד. מיקי, תראה. וואלה, יש לך מזל שמיקי ברח, הוא היה מריח את זה, להרג אותך. דפוק זה, מיקי, בוא תראה. למה זה לא נתפס? מיקי. מיקי. לך תביא את זה, לך. זה שם על יד המעלית. מיקי. וואי, זה ענן, איך זה נקרא? מסריח. הוא הביא את זה, ככה זה כל הדרך? אני מצלם אותו כבר איזה 10 דקות. אני יודע. בוא תראה, תחייב אותו רוקד. תביא גם את השני אבל. איך הוא מחזיק את זה? הוא מיומן, אחי. עכשיו יש לו בחוץ, אבל נראה לי 8 בבוקר כמו... אחי, יש לה שיר בריחה. שי, כנס לחדר, שי. אל תצא החוצה, זוכר שיש לך פתוח. אני רוצה את זה הביתה, אני לא צוחק, אני זורק את זה מהחלון לתוך הבגז של האוטו. האוטו ממילא קודם פה למטה. ואז מחר המלון קמים בבוקר, ההבטחה, איפה הקדים שלנו? אני זורק את זה למטה, אני ישר לתוך הבגז של האוטו. איפה השני? למה לא הבאתי את השני? תביא לי את השני, אני רוצה 2. אחד מכל צד. שי. שי. אתה חייב לבוא לראות את זה, אתה חייב. יש פה מצלמות, יא סטלן. לא באמת, יא מסטול. איפה הבאת שלנו את זה? יש בוא נראה. הוא מסכן. יש בבוקר, אלוהים. די לצלם כבר, נגר, די. יש להם דקה. איפה הגד? לך תביא את הכד. לך תביא את הכד. לך תביא את הכד. למה הוא לא פה? איפה הוא? ראיתי בטוח שהוא חוסם את הדלת. צילמו אותי, לוקח את הכד. באמת? כמו צילמות. נכון. איך תחזיר, איך? אבל זה לא יעזור, צילמו אותי. לא, הוא אותך מחזיר, איך תחזיר? מה אני אעשה? להחזיר? כן. וואלה, תצא אזרח טוב ותחזיר ב. לא, אז נו, באמת. באמת, מה אני אעשה עכשיו? תחזיר, נו, אל תהיה פגר. אני רוצה לזרוק את זה מהחלון ישר לתוך האוטו, ישר לתוך הבגז, לקחת את זה הביתה, אחי. זה עולש. המגר לא יסגר, הם בגלל... אולש. גולש. וואלה, אני מביא את זה לדירה שלי בתל אביב, שם את זה בכניסה. אומר זה מאילת. גם את השולחן אני רוצה. ואת הברז, עם המגבת. כמו ישראלי טוב.
מאיפה זה יצא? שלך. לך לחוך שם, לך, תעשה לי אותו הרבה שם. לא באמת, מה אני אעשה? צילמו אותי לוקח את אכפת לי, תעשה לי את אתה חייב להחזיר את זה, באמת. רציני? כן. למה? וואלה, ויקי תעלה את... מה, הם יחפשו חדר כאילו? אחי, הם ישימו... הם ראו לאיזה חדר זה נכנס עם הסטול. מי? באבטחה, במצלמות. רגע, אל זה אני במוח, די, זה לא מצחיק. מה, תחזיר את אתה זה, רק ישיב, יא בן זונה, אה? רק כשתחזיר את זה. על זה אני במוח עכשיו. יעצרו אותך. איך הוא אומר לי את זה כמו ליאור אלישיב. תכלס, תחזיר את זה בגלל שאתה בן אדם טוב. מה אני... עליו אני לא בן אדם טוב. מקשי, תודה שחייבו אותך על האשראי. הכי מעשה. תסגור את המצלמה, נראה לי הוא עושה סרטון של 40 דקות כבר. וואלה, נגמר לך מקום באייפון, כבר אין לך מקום לצלם. די כבר, מקר, נו די. תשמע, אבל זה הסרטון הכי חזק שהיה אי פעם. זה יותר חזק מלפלנד. וואלה, אין יותר חזק מלפלנד. זה כן. אני מגיע לפלנד, אני אומר, שלום לפלנד, אני לא רוצה להעביר את הדרכון שלי שם. לך תחזיר את הקאד. בוא איתי. בוא. אתה בא? כן. יאללה, נו. אבל אני לא רוצה להחזיר אותו, נו. למה? מה, אני חייב כאילו? באמת? כאילו לא לעניין מה שעשיתי? כן, לא לעניין בכלל. אז בוא איתי. כאילו זה היה מצחיק, נקרעתי, אני כאילו עם דמעות, אבל בוא איתי. לא מתאים. בוא. זה לא יכולה להיות הקומה היחידה רק עם קאד אחד. וואלה, גם את השני לקחתי. היית צריך לשים אותם בכניסה לחדר. הצטער, וואלה, מחר השוטרים עם מזיקים פה בכניסה. מכניסים את שי לכלא. הייתי אומר שממש שתי קטינות. שנינו מלשינים עליו. ואתמול נשארו סיבה לבד, אנחנו לא יודעים מה הוא עושה. התשובה בבוקר, נער בבוקר לבד. איך הוא בא? איך הוא בא? איך הוא דומה לי? וואי, וואלה, בואו לא נעשה את הקל, בואו נראה לי צועקים שם, בואו. תכלס, וואלה, ויקי צועקת עליך. מה זה הכרטיס? זה הכרטיס גייס שלו. אופס. וואלה, זה חתיכת קד, מה זה הדבר הזה? איך הרמת את זה? וואלה, לא יודע, אחי, המכון נותן עבודה. מה בשירותים? שים גם את זה מול איזה דלת. שים את זה פה מול שלהם. וואלה, אני תופס את החדר, אני מפעיל אותו, אני שם משחקנים שם. שים את זה מול חדר, חדר אחד. תחזיק את הדלת. קח גם את השני. וואלה, אחי, אתה 360 בקום בחר עם שתי קדים בכניסה. שי, אל תלחיץ ככה, שי, נו, אני... תכלס, לא, בקשי, בשיא הרצינות, נו. ליד המעליות באמת יש מצלמה. אין במסדרון, אבל ליד המעליות יש. למה אתה משקר? יש עגולה כזאת. די, נו. לך תסתכל. אל תחזיר את הקדים, לך תסתכל אם יש או אין. אבל אז רואים שאני הלכתי להסתכל. נו, מה תחזיר? תעשה להם, היי לפלנד.
די, נו, לא מצחיק, די, אל תכריז אותי עכשיו.